אהלן, אהלן, זה הרחובות, גימל עדה, להחתרה, תבוא, יהיה מגניב. הרחובות זה בעיקר למחזור למד התותחיות שהרימו הכתרה מדהימה הכי טובה שהייתה אי פעם בצבי הרחובות ובכלל בעולם. שמלא בהצלחה עם הגימון, תנו בראש. הכתרה, צבי הרחובות, מחזור למד. כמה שנים? 30 שנה עובדים על ההכתרה הזאת. זה קורה בגימל באדר. שיקות, תהנו פה. מחזור למד! ערב טוב קיסריה! ערב טוב כולם! מה זה זיכרון? שיהיה לכם המון בהצלחה בהכתרה. תהנו, תקייפו, שיהיה לכם המון כיף. ותבקשו מהרב זאב שיעשה לכם עוד סמינרים איתנו. שכונה!